אדוני אני אמר על כל פנים חרפתה מועסת בארץ, כי אדוני אני בחי ומתך נבלתי יקום. עקיצו ורננו שוכי עפר כיתן אורות עליך ורשפיים תפיל והוא רחום. כפר עוון ולהשחית אלוהי אשר ברק נעמתו, אדוני הושיע. המלך יעננו ולמכל עלינו, מן השמיים תנוחם. שמיים תנוחם. אני חייב את השם אומר.